אנחנו עכשיו ננסה, אני אדפוק על הדלת, ואנחנו נקווה שאולי יפתחו לנו את הדלת, ונראה מה... נראה מי בפנים. אין קול ואין מענה. אבל כמו שמוקי אומרת, יש לנו את הסימנים של מוקד אמון, ושל צוות שלוש, אז יכול להיות שזה לא מקום מגורים, אלא מחסן או משהו. אנחנו נמצאות, מוקי בת הודתי ואני ברחוב לבנדה, בתל אביב, וזה היה בית החרושת של סבא שלנו. בית החרושת לגבינות... מטה ועדן. מטה והמצאה של שני סבא בתי שלנו. חרושת, מטה ועדן. מטה זה היה של החמאה והמרגרינה ועדן של הגבינות המשולשות. שזה אבא שלך הביא מפולין את הרעיון לגבינות המשולשות. זאת אומרת, זה המצאה שלנו, של המשפחה בארץ, של הגבינות המשולשות. לבש קירי של משפחת צ'רנוברודה. בדיוק, משפחת צור צ'רנוברודה, אז היה צ'רנוברודה. כאן לדברי מוכי, כאן לדברי מוכי היה סולם. של כמה שלבים, אפור ממתכת כמו הדלת, מהמדרכה עד לתחתית קו הדלת, ודרכו היינו, אני זוכרת שטיפסתי ונכנסתי פנימה לאולם שבתוכו הייתה מכונה שבה עליה הסתובבו הקופסאות העגולות שלתוכם היינו מכניסים את המשולשים, משולשי הגבינה, סוגרים במכסה ומדביקים את המדבקה של הגבינה, של גבינת עדן. כן. וזו כאן, זו הכניסה, הדלת הראשית. כמובן זה לא אותה דלת שהייתה אז. וכמו שאתם רואים עכשיו, זו דלת פלדלת מסודרת. יש סורגים, אני מניחה שלא היו סורגים, או כן היו סורגים אז, אבל לא אלה. והיינו נכנסים, יכול להיות שפה באחד הפתחים, אני לא זוכרת בדיוק איפה, אבל מאחורי אחד הפתחים היה החדר קירור הענק, שהייתי נכנסת מבפנים. היינו נכנסים דרך הדלת הזו כנראה, נכנסים ונכנסים פנימה לתוך חדר הקירור כשהיו מרשים לנו. לכמה שניות. ששם כפי שאת סיפרת לי בבוקר, כשהיית בת חמש, פחות. פחות מחמש, הגעת, וזאת הייתה, אני מניחה, אחת העבודות הראשונות שלך בחיים, שהדבקת את המדבקות על הגבינה. נכון, על הקופסאות. על הקופסאות של גבינת עדן, הגבינה המשולשת, שהיא לא המצאה, אבל משפחת צ'רנוברודה, דוב צ'רנוברודה, אבא של דני, תמי ומוקי, שהביא את זה לארץ, מחוץ לארץ, לבש קירי הישראלי. וזה אני רוצה שכל צופינו ומאזינינו ידעו. עכשיו, יש מצב שאתה מבקש ממישהו לפתוח לנו, אם זה אפשרי בכלל. אוקיי. בסדר, תודה. פתח לנו. הוא אומר, מה אתה? הוא אמר, כן. זה לצופינו, שוב, דפקנו בדלת, צלצלתי, ענה לי מישהו שידע שהיה כאן בית חרושת מטה ועדן, ואמר אפילו ידע להגיד מרגרינה וחמאה, והוא כבר יורד, מגיע לפתוח לנו את הדלת ולהיכנס.